ערב טוב עם ישראל היקר מירושלים בירתנו הנצחית, האולפן הפתוח, תוכנית נוספת לפנינו, כרגיל עם השאלות שלכם מהבית, התשובות שלנו כאן באולפן, ערב עם עורך דין ארי שם. אני רוצה להגיד גם ערב טוב לאזרחי ישראל. הפכת להיות... אזרחי ישראל, ממלכתי. הרי אם צופים בנו ערבים, למה להעליב אותם? אתה תמיד חייב לדחוף משהו שלא קשור. מה, הכי קשור, מה? הכי לא קשור. גם לעם ישראל. לא, לא, אין עם שאני אוהב יותר מעם ישראל. אבל אני רוצה להגיד ערב טוב גם לאזרחי ישראל. בסדר, אם אתה הנשיא, אתה יכול להגיד איזה עם שלך בחר במשהו. לא, אני מאוד אוהב את העם שלי. לא התביישתי בו גם הפעם, מאוד אוהב את העם שלי, תדע לך. ערב טוב, עורך דין יורם שפטל. ערב מצוין, ואני עדיין תחת הרושם המזעזע, יש לומר, מהדיון שנמשך יומיים בבג"ץ, שגם לדעת השופטים היה מיותר לחלוטין מכל היבט שהוא. הם אמרו ביום הראשון שלמעשה לא יעלה על הדעת שהם יפסלו את נתניהו מלכהן כראש ממשלה, וביום השני הם אמרו שלא יעלה על הדעת שהם יפסלו את סעיפי החקיקה. את לא, את סעיפי ההסכם שכבר התחילו, כמו שאתה אמרת כל הימים, בדיוק, כן. שעבר, שכבר התחילו בהליכי החקיקה. ואז נשאלת השאלה, אז למה לא נהגו, ולמה לא? משום שכאן אנחנו מקדימים את המאוחר. עכשיו, אך בחודש האחרון, הם פסלו שלוש עתירות, אחת אחרי השנייה, על הסף, נגד מינויו של נתניהו כראש ממשלה. למה? אמרו, טוב. היא מוקדמת מדי. כן. למה לא עשו את זה לגבי כל העתירות האלה? טוב, בוא, אותו בוא, דבר. בוא רגע, עוד מעט אנחנו נגיע לשם, אני רוצה גם לפרסם, לדעתי, תחילתה של רעידת אדמה. אפשר לומר, כן, כבר לפני זה רק אלי חג'בי שכותב, שואל אותי אם ראיתי את הרעיון של אהוד ברק ב-12, אני לא צופה ב-12, אם אתה צופה זה בעיה שלך. ועוד יותר אתה לא צופה באהוד ברק ובצל. זה בוודאי שזה, טוב. חבר הכנסת שלמה קרעי, אחד שלא עושה חשבון, עושה חשבון, הוא עושה חשבון לבוחרים. עושה חשבון למי ששלח אותו, והוא פועל בעניין הזה. ואני עומד, יסביר ככה מה עומד מאחורי כל הדברים, אבל סיפרתי כאן בתוכנית שדיבר איתי גם שר, וזה לא אוחנה, ודיבר איתי גם חבר כנסת נוסף בליכוד, שאמרו שהגיע הזמן לפטר את מנדלבליט, דיברנו על זה, כן. ושיש עוד עניינים, אני אומר לכם שזה מתחיל להתכנס לכיוון הזה, מבינים שאין ברירה, חוסר אמון מוחלט, וחבר הכנסת שלמה קרעי משגר ממש בשעה האחרונה מכתב, ליועץ המשפטי לממשלה, אביחי מנדלבליט, ותחת הכותרת ניגוד עניינים חריף לכאורה, עקב מעורבותך בפרשת הרפז. ואני לא אקרא את כל המכתב. אבל תקרא בקיצור את ניגודי העניינים, את שלושת הנקודות. אל דאגה, אל דאגה. אל דאגה, מכיר את עבודתי. אבל הוא כותב, הוא מתחיל כך, פרשת הרפז הידועה לשמצה, עינת רבת שנים, זו פרשת מנדלבליט אשכנזי. Okay. בואו, אנחנו רק זה, אבל הרפז לצורך המידע הציבורי, שידעו על מה הדברים, הוא כותב לו כאן, מעורבתך הדרמטית, היית מעורב דרמטית, הייתה אמורה לשלול ממך עיסוק במספר נושאים שקיבלת בהם החלטות, והשפיעו על הבחירות בישראל, על מינויים רגישים, כלא, כגון מינוי ממלא מקום פרקליט המדינה, כך כותב קרעי ליועמ"ש, הוא מדבר גם על הפרסום של איילה חסון, עם המידע החדש בנוגע לפרשה, אותה ראיית זהב, ההקלטה המטורפת החדשה הזאת, אני בכוונה מגדיר את זה כך שגם היא חסויה בכספת, והוא מדבר על ריח חריף של ניגוד עניינים, הוא מדבר גם על האיזונים, בלמים ועוד כל מיני דברים, אבל בין השאר בוא נלך באמת לדברים, הוא שואל את, קרעי שואל כך את מנדלבליט, מדוע לא פסלת את עצמך מקבלת החלטה על הגשת כתב אישום מלא בהאשמות תמוהות נגד ראש הממשלה נתניהו, סמוך למערכת הבריאות, כאשר יריבו דאז גבי אשכנזי הוא חלק בלתי נפרד מהחשדות נגדך ונגדו כפצר וכרמטכ"ל בעניין פרשת הרפז. לפני שאני עובר ליתר האשמות, אני מזכיר לכם כאן, חשפנו כאן לראשונה, דיברנו כאן לראשונה, באולפן הפתוח וב-0404 על ניגוד עניינים, העלינו את זה כאן לראשונה. נכון מאוד. בפרשה הזאת, וזה בהחלט מתחיל לתפוס. שתיים, כותב לו קרעי, כותב ליועמ"ש מנדלבליט, מדוע לא פסלת את עצמך מהתערבות כלשהי, ללא כל סמכות בחוק
במינוי ממלא מקום פרקליט המדינה בשני הסבבים, עקב יחסיך וקרבתך אישית לעורך דין מומי למברגר, שאותו חפץ אתה למנות, על פי הפרסומים, כך הוא כותב, אחיו עורך דין שוקי למברגר סייע בידך רבות בעניין פרשת הרפז. אני יכול לומר לכם, כמי שמכיר את הפרשה, אכן, השם הזה נמצא שם ופועל שם. זאת בהמשך למכתבה וחוות דעתה, גם הוא מזכיר, של עורך דין טוני גולדברג, מה שפרסמה אילה חסון. שלוש, הוא כותב לו, אנחנו לא קוראים את הכל, זה עדיין, זה נשמע ארוך, אבל זה הרבה יותר ארוך מה שאני קורא. לאור העובדה כי עורך דין אלדד פתח בבדיקה בנוגע לתיק שהיית מעורב בו, מדוע אינך פוסל את עצמך כעת מכל מעורבות במינוי ממלא מקום פרקליט המדינה? שואל אותו קרי, שואל את היועמ"ש, נראה על פניו כי להתערבותך יש סיבה, ומסובב הכרוכים בניגוד עניינים חמור. חמורה אף יותר בהקשר זה התעקשותך הפומבית למנות לתפקיד זה את מקורבך מומי למברגר, על אף ניגוד העניינים החמור ביותר הקיים ביניכם. יתרה מכך, תהיה זו פגיעה קשה במערכת אכיפת החוק ובאמון הציבור בו, אם אתה עצמך תמלא את מקום פרקליט המדינה היחיד שיכול בתוקף תפקידו להעביר ביקורת כלפיך. לאור כל זאת הנעל, כך כותב קרי ליועמ"ש אביחי מנדלבליט. אני רוצה באמת להוסיף עוד משפט. הוא דורש משהו אבל? הוא דורש שיפסול את עצמו מהדברים. הוא שואל גם, אני יכול לומר לכם שזה מתכנס לכיוון, כך על פי המידע שאני יודע, בדיקה היום בקרב שרים כיצד ניתן והאם הגיע העת לפטר את מנדלבליט. תראה, אני אומר שאם יפטרו היום את מנדלבליט, יש עכשיו ניגון חדש בקרב הפרשנים, או רואים להגיד בעת הזו, כן? מה זה יעזור? אז יגידו לך שרדפתם אותו כי מנדלבליט הגיש כתב. יגידו, מנדלבליט, מה זה משנה מה מנדלבליט, יגידו? מנדלבליט, אני אחזור ויגיד עוד פעם. כל עניין פרשת מנדלבליט, סליחה שאני אומר את זה באולפן הזה, ואני ארגיז אתכם, הייתה ידועה ברובה ככולה, בזמן שהוא היה מזכיר הממשלה, ראש הממשלה נתניהו. לא נכון מה שאתה אומר. הוא בחייך, ואתם לא נכון מה שאתה אומר. שראש הממשלה נתניהו לא היה בסוד העניין, ובדת איתו. ראש הממשלה בנימין נתניהו לא מכיר עד לרגע זה את הקלטות. את תוכן הקלטות. אני אומר לך. בסדר, ראש הממשלה. נתניהו איש חשוב מאוד, ראש הממשלה טוב יותר שהיה במדינת ישראל. שום דבר לא קרה במדינה בשנים האחרונות בלי שזה עבר מתחת לרדאר שלו. אבל קרה, ארי, ארי, אבל רגע, קרה משהו אבל משמעותי. אבל קרה משהו משמעותי. אשכנזי הפך להיות חבר כנסת, נולד ניגוד עניינים. מי שניסה להפיל אותו, והוא שותפו של מנדלבליט בעניינים האלה, וגם יחד עמו בעתירה בבגד שבימים האחרונים, יש ניגוד עניינים. אתה אומר שאם התמנה יועץ משפטי לממשלה, שאחד צריך לשמור על השני, זה האינטרס שלו, להעיף את נתניהו. מה לעשות? אם תלך מפה לשם, תשמע. למה? אם תלך בתזה הזאת, אז גם תוכל להגיד שלא יאות למנה מזכיר ממשלה ליועץ המשפטי לממשלה. העניין הוא אחר לגמרי. כן, יורם. העניין הוא אחר לגמרי. למרבה הצער, הנושא של פיטורי מנדלבליט, okay. לא שלא ראוי לפטר אותו. Okay. לא צריך לפטר אותו מחר. היה צריך לפטר אותו שלשום. כן? אבל, מאחר והולכת לקום ממשלה פריטטית, שבוודאי שההחלטה כמו פיטורי יועץ משפטי, דרושה הסכמה הדדית, הן של הליכוד והן של כחול לבן. עכשיו, כחול לבן הוא הפודל של מנדלבליט ושל בגץ. של הדיקטטורה של בגץ. לכן אין שום סיכוי בעולם שכחול לבן יסכים לפיתורים הללו. ולכן הם לא יצאו לפועל. עניינית, לא מחר צריך לפטר את מנדלבליט. שלשום. אבל אי אפשר לעשות את זה. למה? יש ממשלה פריטטית מתחילת השבוע הבא עם הפודלים של מנדלבליט והדיקטטורה של בגץ. אבל אפשר עוד לפני שהממשלה הזאת קמה. ממשלת מעבר שתפטר את מנדלבליט ישר בגץ יוציא צו ביניים שמבטל את הפיתורים. בסדר גמור, זה רק יראה בדיוק מה קורה כאן. בסדר גמור, אבל זה מהלך לראות שאנחנו איתך לא עובדים. עם מי שחי בניגוד עניינים, עם מי שלא מאמינים לייעוץ המשפטי שלו, עם מי שלא מוכנים לקבל את המהלכים שלו, את ההשתלטות שלו, את זה שהוא הולך, החתול הולך לשמור על החלב, על הריית הזהב, לא מוכנים לקבל את זה. גם אם הכל צודק זה מאוד אישי, אני אגיד שוב פעם בפעם ה-10, המלחמה הכי גדולה של הימין צריכה להיות בנוגע לחוק היועמ"שים. להפוך את כל הקונבנציה הזאת שלפיה היום היועמ"ש בכל משרד, בכל תחנת משטרה, מתחבאים מאחורי היועמ"ש, היועמ"ש לא מרשה לי. חוק היועמ"שים, נקודה, זה הדבר הכי חשוב שצריך לעשות.
לא אישי, לא מנדלבליט, לא הוא, לא השני. מה שבטוח שיש חוק אחד שאנחנו מחויבים לו זו ההפסקה הקלה, ואנחנו מיד מיד נשוב. האולפן הפתוח, חזרנו, הנושא של מנדלבליט כמובן שתופס כאן לא מעט כותרות. בואו ניתן לכם עוד כותרת. אני כאן אתמול פרסמתי לראשונה ואלינו לשידור את האדם שארגן, את האזרח פיני ג'ורג' שארגן את המחאה בכיכר גורן בפתח תקווה. מישהו, גם אחד הבוטים. נכון. לא, לא, אני חושב שזה ג'ורג' אחר, לא יודע, לא יודע, לא זה, אבל יש עוד משפט בוטים הרי שמתנהל עוד. ג'ורג' קארה? ג'ורג' קארה. ג'ורג' כתב. טוב, בכל מקרה, זומן לטעמי, וגם ראיתי והייתי במקום שלא בצדק לחקירה במשטרה, על זה שהיה ווליום גבוה, שלא היה, אני עד, על זה שחסמו את הציר, המשטרה חסמה את הציר עם מחסומים, ועל זה גם שאנשים לא היו עם כפפות, שזה בכלל... ו-3,000 שקל ערבות, והודיעו לו גם שייתכן גם כתב אישום, כאילו להפחיד אותו כדי שלא תהיה מחאה הבאה בתור. אגב, ביקשתי תגובה מהמשטרה, מהבוקר אף אחד לא עונה לי, מהבוקר אף אחד, אולי אנחנו נתחיל לא לקחת תגובות ממשטרת ישראל, דוברות המשטרה, אתם צריכים להתבייש לכם, אתם פשוט ביזיון, דובר המשטרה והדוברים שפניתי אליהם צריכים לקחת לכם את המשכורת, להוציא אתכם לחלט, כי אתם לא עושים את העבודה שלכם, תתביישו לכם שאתם לא עונים לתקשורת, אני ארדוף אחריכם עד שאתם טענו ויגיע לדרגים הכי גבוהים. אל תדאג, לא. לא, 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 אין דבר כזה שהם לא יענו לתקשורת, לא קיים, הם לא יעשו הבחנות בין שמאל לימין, זה מה שהם עושים בהפגנות, לא איתנו עם התקשורת, לא ישחקו איתנו והם יענו לנו על הפעם ועל חמתם. אמן לי, אמן לי, גם משפטית אפשר לטפל בזה, אבל אומר לי יום קצין בכיר, אל תתפלא, כך הוא אומר לי, אם זה לא מגיע מהלשכה של מנדלבליט, לעצור את ההפגנות ליד הבית שלו. היה גם בזמנו מכתב של הילד שקט בעניין הזה שפרסמו. אז באמת יכול להיות, באמת יכול להיות. תראה, האמת היא שמבחינה ציבורית, עדיף שדוברות המשטרה שותקת. כי דוברות המשטרה זה אחד מיצרני השקרים והגזבים הכי גדולים במזרח התיכון, לא במדינת ישראל. כל תגובה שלהם בעניינים כגון דעה, זה אסופה של שקרים, ילקוד כזבים אחד גדול ובלתי נגמר. לכן, נא לא לצפות שום דבר מתגובה. תגובה פירושה אוסף של שקרים. תגובה אוסף של שקרים, טוב, התגובה של... אבל אל תדאג, לא, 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 גם עורכת הדין טלי גוטליב, יקירתנו, מייצגת את הבחור הנחמד הזה, אל תדאג, יהיה בסדר. שאתמול ניסינו להבין את ממנה כאן מה קורה. זה סתם ניסיון, זה סתם ניסיון. רגע, זאת הפגנה שתוכננה ותואמה עם המשטרה וקיבלה... מה זאת אומרת, ראיתי, הראה לי המארגן את האישור מול העיניים. על מה חוקרים, על זה שאין... הם באו ב10:15. על זה שאין כפפות. אני אזכיר, הם באו ב10:15, הם באו ב10:15, ואומרים, אנחנו מבקשים שתסיימו עד 10:30, אז... מוציא להם המארגן את המכתב שיש לו באימייל, כך ראיתי את זה. הם לא זיהו אותי, הייתי עם השיחה. עד שעה 11. הכל התנהג. כתוב, עד 11 מאושר. אז הוא שואל אותי, הוא חשב שאני גם בין המארגנים, לא זיהה בהתחלה. אז הוא אומר לי, תגיד, כמה דוברים עוד יש למחאה? ולא, מאיפה אני יודע? אז אמרתי לו, עוד 5-6. שישה. אז הוא אומר לי, עוד 2 וזהו. שככה אלה טוב. מעניין. עוד 2 וזהו. אלה צריכים ללכת למחש השוטרים האלה. מעניין אם הנבל הזה, וזה שוטר נבל, אין דרך אחרת להגדיר את העניין, מעניין אם הנבל הזה היה שואל את אותה שאלה, את מי שמארגן את הפגנות השמאל, במיוחד אלה שהם בשירות האויב הערבי. אתה יודע מה, אני אגיד לך משהו? אני, קודם כל, אני לא מכנה שוטרים נבל, אבל בכל מקרה, אני גם לא חושב, אני גם לא חושב שזה... אני גם לא חושב... אין מקצוע שאי אפשר לכל... אני לא חושב שזה החלטה של השוטר, אני חושב שהוא קיבל הוראות מלמעלה. קצין שקיבל הוראות מלמעלה, כשהתנהלנו מולו ודיברנו מולו, עד שהוא זיהה שאני עיתונאי ואז הוא חתך מני, אבל כשדיברנו מולו ומול אותו קצין שהיה... איך קוראים לפקודה כזאת? בלתי חוקית בעליל. אבל בסדר, אנחנו יודעים איך זה מתנהל כאן. אני בשבועות האחרונים הוא חדה משמעות של הפקודה. אבל כששאלתי אותו שאלות, אמרתי לו, תשמע, תפסיק פה מתי שאתם מפסיקים בתל אביב, הוא התחיל גם גם, הוא לא...
ראית שהוא לא במוכן, הוא קיבל הוראות. זה לא אותו מרחב. אולי יש, אני חייב להגיד לך משהו, יכול להיות שיש למרחב השרון, ולמחוז תל אביב, כן, יש דרך אחרת להסתכל, ובכל מרחב יושב שוטר אחר. אני אגיד לך את ההבדל, ההבדל הוא מנדלבליט. גם כשהיו הפגנות השמאל ליד הבית של מנדלבליט, אני יודע מחבריי השמאלנים, שם המשטרה שמה דגש מיוחד. הם לא רוצים שיפגינו ליד מנדלבליט. עכשיו, מי שולט במשטרה? מנדלבליט. תודה. בסדר. אתה יכול גם להגיד הפרקליט, זה גם מנדלבליט. כן, הכל. כאילו, מה שלא תגיד, נופל על מנדלבליט. ברור, ברור. טוב, אין מה לעשות. ככה נבל ברשותה של חוק, איריס לוי אומרת. בסדר, טוב, יש פה בדברים האלה, וגם אני יכול לומר כאן על מי שמדבר על גלעד ארדן, אני אספר לכם, על זה התחלנו לדבר, כאילו, אבל זה לא אמרתי בסוף. זה היה, זו הייתה מטרה של להעלות את הנושא הזה. השר גלעד ארדן הורה לחקור, לבדוק, לבחון את גם את הזימון לחקירה של האיש הזה והתנהלות המשטרה בחיכר גורן. היום פנו אליי מלשכתו, ביקשו, שמעו את הסיפור כאן, לא ידעו לפני כן, ביקשו לקבל את החומרים, גם את הטלפון של אותו פיני ג'ורג', ואכן אישרו לי בלשכתו, וגם השר, שהם בודקים את הנושא הזה, לראות את התנהלות המשטרה במחאה בחיכר גורן בפתח תקווה. אני במקום פיני ג'ורג' באותו מצב, מסרב לחתום על הערבות, רוצה לראות איך היו עוצרים אותי. אז אני רוצה להגיד לך שמדובר באדם מעל גיל 60 שבחיים שלו לא היה במשטרה. לא, אני לא בא אליו בביקורת. רגע, נחקר שעתיים, תביעות אצבע, לא יאמן, זה פשוט לא יאמן, כאילו זה תפסו שודד עכשיו. כן, תשמע, לא שאני בא בביקורת אליו, אבל אני אומר, אם היה פונה אליי מה לעשות, הייתי אומר לו, אל תחתום על הערבות. אגב, פיני, היום אני אשאל אותך בשאלה, אם אתה לא שומע, אתה שומע את השידור, תכתוב לי האם החוקרים גם היו עם מסכות, מעניין אותי. אלה ששאלו אותך על הכפפות, תבדוק אם הם היו עם מסכות. סתם מעניין אותי לדעת העניין הזה. מעניין, לא, יכול להיות ש... לא? לגמרי. כן, אם לא היו עם מסכות, לך למחש. רגע, אחד התנאים, הרי אין חובה בכלל ללכת עם כפפות, אז אחד התנאים בקיום הפגנה... לא, לא, זה לא היה בתנאים, אבל אמרו לו, אנשים היו בלי כפפות, שכך יהיה לי טוב. לא בלי מסכות, בלי כפפות. כפפות. אם הם היו בלי מסכות, תיתן דוח. מה זה קשור למארגן המחאה? ברור. מה קשור? עכשיו, כל זמן המחאה, לא הייתה שום תלונה של המשטרה, על הייתה מחאה ממש, אפילו חננית, אפילו חננית מבחינת השמירה, ובאמת, עד כדי חנוניות. העניין הזה הוא באמת המאפיין הכי מובהק של כנופיית שלטון החוק על כל מרכיביה, זה אכיפת חוק בררנית. תראה, אני זוכר היטב, זה לא היה לפני 100 שנה, את הטרור, כן, אי אפשר לכנות את זה אחרת מאשר טרור משפטי משטרתי ששרר במדינה בתקופת ההפגנות נגד הגירוש. קלעו ילדות בנות 12 בבתי מעצר. בניגוד מוחלט לחוק, ילדות בנות 12 היו עוצרים ושמים בבתי מעצר. בהתנתקות. בגירוש. בוודאי. בגירוש. היה פסיקה של שופטי בית המשפט העליון. אני חושב שדרך אגב, מי שהוביל את הרוח, אם אני לא טועה, היה חשין, והיו פסיקות ברורות שלו, עד כמה הם מהוות סכנה עכשיו. סכנה, בטח. שהאם השחרור שלהם, המדינה תקרוס, ילדות מול 13, ישבו בנווה תרצה. ואני הדבר יום אחד, סליחה שאני קושר פה את עצמי, יום אחד מחיתי נגד זה, אז מישהו בפייסבוק כותב לי, מה עשית בהתנתקות? אמרתי, הצגתי את אלה שזרקו את ה... ידעת את זה, יורם? העלילה הכי שפלה בהתנתקות היה שבחורי צהל הנדרים, החבר'ה מהכיפות הסרוגות, שפכו חומצה על חיילי צהל. הייתי בדיון המעצר הזה, וכבר אז אמרתי, לא הייתה חומצה ולא שפכו חומצה, התקשורת שפכה את החומצה, מה שהתברר כנכון. סליחה שאמרתי פה משהו אישי. איזה הבדל דרך אגב, ומה שהיה פעם להיום, כי היום זה מקבל במה אחרת, ואז... אז לא היה פייסבוק, ולא היה כלום, ולא היה שום דבר. כלום שבכלום, 250 איש הובאו למעצר, 249... ומי הוביל את הטרור הזה? ציפקה, פייגה, שפיצרקה, שהייתה למרבה החרפה, הבושה והכלימה, שרת המשפטים של מדינת ישראל. הבת של איתן. הגבייה הפוליטית הזאת. טוב, איפת קליף דווקא מזכירה לנו שיש דווקא המלצה להפסיק ללכת עם כפפות. טוב, זה לגבי בתי ספר. כן, בתי ספר אמרו לילדים לא לבוא, כי זה מעביר מאחד לשני. אבל טוב, על מה יעצרו את פיני? על מה יחקרו אותו? צריכים למצוא איזה משהו, לא? אם הוא היה הולך עם כלב, היו אומרים לו, לא יודע מה, לא יודע, אני כבר לא יודע מה, זה באמת
זו החקירה הכי שפלה שיש. הכי שפלה זה שיש. זה ניסיון להלך אימים. כן. מה שאתה אומר, שלקחו מנו תביעות אצבע וצילמו אותו, הרי הם לא צריכים שום תביעות אצבע ולא צריכים לצלם אותו, הם יודעים שהוא לא ישוב להם. זה חלק מההפחדה של המשטרה, אתה כן, מבין? כן. לי זה קרה פעם ראשונה בערך בגיל 19-20, חייכתי למצלמה, הכל בסדר, יכולתי להיות עורך דין, ככה הם עושים. טוב, אני רוצה עוד דבר ברשותכם, אתה תאהב את זה, אדון שפטל היקר. היום העביר לי, נתן לי לשמוע, צ'רלי עזריה, אביו של אלאור עזריה, סליחה, קיבל טלפון מ... אבא של אלאור. אני, כן. אני, אבא של אלאור. אני לא אדבר על... לא אזכיר את השמות של מי פנה אליו, אני רק אומר שזה אחת שאחראית על תוכנית בפריים טיים של ערוץ 12. וביקשו ממנו לעשות... בזמן צפיית סי. וביקשו ממנו לעשות, לדבר על ה... על ה... מצב שלו, ולסייע לו, וכו' וכו' וכו'. כתבתי היום כמה, איזה ציוץ שירכז פחות או יותר מה מדובר, כי לא נשמיע עכשיו את הכל. מציעים תיקון, זה בציטוט, בפריים טיים של קשת, ואני שמעתי היום שיחה בין עורכת תוכנית בערוץ 12 לצ'רלי עזריה, שמציעה תוכנית מחבקת לאלאור עזריה, ציטוט, להראות צד אחר שלא השתקף ולא ראו. בשיחה היא עודתה שנעשה עבל תקשורתי לאלאור עזריה, והיא אומרת, זה משהו שיכול לתת זווית אחרת לכל הסיפור. אנחנו מציעים תיקון. כך ב-12 לצ'רלי עזריה היום. אז ככה. אז אגב, שידעו שמה שצ'רלי לא מעוניין בתיקונים שלכם, לא... לא, זה מעבר לזה. קודם כל, התיקון הזה זה מלכודת דבש. ואין שום כוונה להוציא אותו בסדר, להפך. מאחר וראו אותו, כנראה בכל מיני צילומים, מחייך, אז כנראה רוצים למחוק לו את ה... לנסות למחוק לו את החיוך מהפרצוף. עכשיו, לו דעתי הייתה נשמעת, ואני בטוח שהיא תשמע לעולם, בשום נסיבות, בשום מצב, לא אלאור, לא אבא שלו, לא אמא שלו, לא אח, לא אחות, לא אף אחד מהמשפחה שלו התראיין ב... ארגון המחבלים התקשורתי הזה, בכל הנוגע לסיקור שלו, את פרשת אלאור עזריה, הם היו כתבלבי החצר של התביעה, של הפצר בפרשה הזאת, לכלכו, זיימו וטינפו אותו ללא כל צד שני. אני אתן דוגמה, היה אצלי אדון קושמרוב, דרך אגב, ברוסית, קושמרוב זה אסונאי. קשמר זה אסון ברוסית. כן, אבל זה לא קשור, יש הרבה קושמרו, אחרים שהם בסדר. ישב אצלי במשרד, ראיין אותי 40 דקות בנושא של אלאור עזריה ליומן שישי, ולא פרסם שנייה אחת מהרעיון. 40 דקות ישב אצלי במשרד, ראיין, הקליט, קיבל צילם. קיבל קפה לפחות. צילם, קיבל קפה, פעמיים נדמה לי אפילו, כי זה היה ארוך מאוד. ומילה אחת מזה, טוב, איפת כותבת רוצים לעשות על משפחת עזריה סיבוב לרייטינג, לא, אני אגיד לך, אני אצטט את חברינו האהוב מני אסייג, שאמר גם אורלי וגיא הבטיחו אותו דבר לאייל גולן. נכון, זה הוא הגיב. וזה בערך, זה בערך, זה מול זה וזה מול זה. אתה מבין, הסיכוי של אייל גולן ושל אלאור עזריה לקבל כתבה טובה, כתבה נכונה, קלוש מאוד. או יותר נכון, מה שהובטח לו, כן, כן, בוודאי, בוודאי. או לפחות את הדיוק והאמת. לא קלוש. הפסקה של החברים, אנחנו מיד חוזרים. האולפן הפתוח, חזרנו חברים, השאלות שלכם מהבית, מדברים איתי על ההסכם, כך כותב יריב, ששונה בין כחול לבן, והליכוד בגלל בגץ, זה שינוי מינורי. קודם כל, השינויים הם קוסמטיים לחלוטין, הם לא משמעותיים, הם גם נעשו בהסכמה בין הליכוד לכחול לבן. דווקא, זאת אומרת, מה שהוציא אותי מהכלים בדיון בבגץ, שלא אחרת מאשר הנשיאה מעלה מיוזמתה ותוקפת את הסעיף בהסכם הקואליציוני שמדבר ששישה חודשים אסור למנות מינויים כלשהם. כן. עכשיו, מה זאת אומרת? ומה היא אומרת? מה, כבר שנה וחצי אי אפשר, אז עוד שישה חודשים? ומי אחראי לשנה וחצי? תראה בית המשפט העליון. הנשיאה הקודמת, בייניש,
אמרה שלא ניתן לכנס את הוועדה למינוי שופטים כשיושבים בשרים שהם חברי ממשלת מעבר כדי למנות שופטי שלום. ואיך אתה חושב דורית בייניש מונתה בתקופת ממשלת מעבר לבית המשפט העליון? אתה מבין מה שקורה פה? אתה מבין מה שקורה פה? עכשיו, אי אפשר, עכשיו שים לב. זה הפתעת אותי עכשיו. עכשיו, אותו בית משפט עליון שמונע שנה וחצי אפשרות למנות מנכ״ל, פתאום ברנט. עכשיו, מיד, למה אתם לא ממנים מנכ״ל? אני אגיד לך, אני אצטט. עכשיו, רגע, אותו בית משפט, 10 ימים לפני הבחירות, דחה עתירה, נגד ממשלת הזדון והבגידה של ברק, שמסרה את הר הבית לרוצח ערפאת. זה מותר. אבל למנות שופט שלום, חס וחלילה. טוב, כן. עכשיו קטעתם את חוט מפשרתי. לא משנה, תעבור נושא. בוא נקרא רגע מה שכותב לנו צ'רלי עזריה, אביו של אלור, בעקבות מה שסיפרנו כאן. הוא כותב, אפשר להגיב על המהירות שבה משטרת ישראל עצרה ופתחה תיק למארגן הפגנה מימין תוך פחות מ-24 שעות, על תלונתי משנת 2017 ועד היום על הפרת צו איסור פרסום, הפרת הוראה של חוקית וואלה. עד היום, של לא וואלה, נחקר כן. איש, ועוד שכל החומר הראיות שצירפתי נעלם והייתי צריך לשחזר אותו. אתמול שלחתי מכתב חריף למשרד היועמ"ש, באמת, שר הביטחון פנים ולראש אגף חקירות במשטרת ישראל, פשוט בושה. אכן כן, אני אומר שוב, ומה זה עוד פעם מוכיח? אכיפת חוק בררנית. בועז, אם אתה תפרסם את הקלטת שיש לך במלואה, שים הקלטה ב-0404, לפני שהיא נגמרת, יש לך שוטר דופק בדלת. ממשטרת זבולון. כן. הקרובה לביתך. אנחנו קרובה לביתי, תחנת משטרה מהגדולות, אם לא הגדולה ביותר. טוב, נכון. צר ממש. אני חייב לקרוא לכם ציוץ שעכשיו אני נתקל בו. כן. איראן עירב. מה רוצה חמוד? וזה מחזיר אותי שמי שכתב לי כאן קודם, אם צפיתי באהוד ברק היום, אז זה לא ברק, זה היה בוגי יעלון. היה נוח מבחינת העניין הציבורי. איראן עירב מצייץ. כן. וכותב כך, מר יעלון, בוגי, די, באמת נמאס לשמוע אותך. נמאס. די בבקשה, די, חדשות 12, די. באמת בכל סקר לא עברת את אחוז חסימה, ואז תפסת טרמפ על גנץ ועכשיו על יאיר. די, כך הוא כותב, באמא שלך, די, נמאס, הציבור רוצה לשמוע חיובי, לא שלילי. רצית בלד בלי בושה, די הביתה, בוגי הביתה, די. ככה, רני רב. יפה. ציוץ שגורר הרבה. רק שהצופים ידעו במה מדובר. היום, פודל הזה של יזבק, יעלון, שכל פעם שהוא פותח את הלוע שלו, הוא מבייש את צהל, הוא מבייש את המדים שהוא לבש, ועוד יותר את הדרגות ואת התפקיד האחרון שהוא קיין בו בצבא. כל פעם שהוא פותח את הלוע שלו, הוא עושה את זה. היום הוא שבר שיא של עצמו. את זה שנתניהו אומר שאם בגץ יתערב, ואין לו סמכות להתערב, בסעיף מהסכמי הקואליציה בין כחול לבן לליכוד, יכול להיות שזה יביא אותנו לבחירות. לא אמר שזה יביא אותנו לבחירות. זה עשוי להביא אותנו לבחירות. את זה הוא אומר, זה כמו ראש כנופיית סחטנים שמאיים על בית משפט שאם הם לא ייתנו פסק דין כמו שהוא רוצה, הוא ישרוף את הבניין. את הרייכסטאג טוב שלא אמר. זה פשוט, אתה יודע, ההידרדרות של האיש הזה, הוא לחלוטין איבד את השיווי משקל, מאז שכחול לבן, הביצה הזאת, התפרקה לארבע חביתות. ומאז הוא בהלם שעוד לא יצא ממנו, והוא לחלוטין לא שולט על גפי הפה שלו. לחלוטין לא שולט האיש הזה. הוא בא להטיף לנו מוסר. אתה מבין, הפודל של יזבק. מהשנאה שלו לנתניהו, הוא היה מוכן להחריב את המדינה, ליצור פה יודנרט תחת השגוחה, אונטר דה השגוחה פין יזבק, תחת השגחה של יזבק. ממשלה שלא תוכל, 61 עם יזבק, כלומר, היא יכולה להתקיים כל עוד יזבק רוצה. אתה מבין? פודל הזה שלה, הוא מטיף לנו מוסר. זה שיא השחיתות. עכשיו, 3 ימים לפני הבחירות, הוא התנפל על עיתונאי ששאל אותו, תגיד, אתם הרי הולכים לעשות ממשלה עם יזבק. שקרן, הוא אמר לו, רמאי, תפסיק עם השקרים נכון, של בלפור. מוקלט, נכון. תפסיק עם השקרים של בלפור. פסיכופת של שקרים,
שאיבד לחלוטין את שיווי המשקל שלו, מהרגע שהביצה של כחול לבן התפרקה לארבע חביתות. צריכים להגיד תודה לאלוהים, יורם, לפי הנאום שלך, שעברנו משמרת של, לא יזבק, כמעט אמרתי יזבק, של אייזנקוט, של יעלון, של גנץ, ונשארנו בחיים. איזה יופי. זה נכון. יפה. תראו איך אתם מדברים פה. עכשיו אני רוצה להתחיל איתך, עורכי הדין הפליליים המלומדים. כן. פיני ג'ורג' של... אני פלילי, הוא מלומד. אני רציתי להגיד משהו, אבל לא משנה. אבל פיני ג'ורג' שנחקר במשטרה, הוא כותב לי כך, שלא נאמר לו בחקירה שהוא נחקר תחת עזרה. אז אני יכול. זה מותר, אסור. לא, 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 אז אני כבר אני רוצה להגיד לך, בסדר? ורק נוסיף עוד משפט? לא, לא, לא. אולי תן לי עוד משפט כדי שזה לא נגיד את זה אחר כך? כן. הוא אומר שהטלפון שזומנתי לחקירה, הגיע רק ביום שני, מיד לאחר שביקשתי רישיון להפגנה נוספת. אז אני כבר אגיד, אם נלקחו ממנו טביעות אצבע והוא צולם, הוא נחקר בעזרה. ואני אגיד לך כבר, יורם גם יגיד לך, אנחנו קוראים שיחת טלפון מלקוח, הייתי עם המשטרה, נחקרת בעזרה? רגע, וגם החתים אותו על ערבות. על ערבות, כן. ואני שואל אותו, נחקרת בעזרה? הוא מתחיל להגיד לי, לא, לא נחקרתי בעזרה. אחרי עוד שתי שאלות, אתה קולט אותו, רגע, לא אמרו לך, אני סמל ראשון, מאיר אפללו. לא, אבל לא זה מה ששאלתי, אני שואל. הוא לא יודע מה זה בעזרה. הוא שואל האם היה צריך להגיד לו, אתה נחקר בעזרה, זה מה שהוא שואל. ועוד איך. ואמרו לו גם, הוא לא אמרו לו, מה, לא. בוא נאמר משהו כזה, עזוב. פיני ג'ורג' הוא איש יקר, הוא איש עדין, אנחנו יודעים את זה, הוא עושה רבות. אני מבטיח לך שחקרו אותו בעזרה והזהירו. חקרו בעזרה, אנחנו יודעים שחקרו, הוא גם יודע. אין סיבה, לא. הוא אומר שהוא לא ידע בזמן החקירה, אני לא יודע מה המשמעויות, אבל בסדר. תשמע, אני יודע מה המשמעויות, אני לא יודע, בטוח שהוא לא יודע אם היו אומרים לו כן או לא. לא מבין בזה. המשטרה לא פועלת באופן שיטתי על פי חוק, אבל עוד לא נתקלתי במקרה שבו מישהו נחקר בעזרה ולא אומרים לו את זה. את זה הם לא עושים עדיין. אולי הם יעשו בעתיד, כי הם כל הזמן בהידרדרות. אבל לא נתקלתי עדיין במישהו שנחקר בעזרה, ולא אמרו לו שהוא נחקר בעזרה. אין דבר כזה. ואני אומר שוב, אם לקחו ממנו טביעת אצבע. בסדר, זה בסוף. אם צילמו אותו, והכי, לא, אבל הסימן המובהק, שוחרר בערובה, נחקר בעזרה. אנחנו יודעים שהוא נחקר בעזרה, רק לא נאמר לו בתחילת החקירה. לא. זו השאלה שהוא, זה מה שהוא מציין. אגב, בינתיים בדקתי גם עם איזה גורם מסוים, גם לחוקר לא הייתה מסכה. לא הייתה מסכה לחוקר. טוב, מה אתה אומרת, אם הייתה לו מסכה, אי אפשר היה להבין מה הוא אומר, מה הוא חייב לעזוב אותך, לא צריך מסכות. טוב, אולי עכשיו צריך להיכנס לבידוד. או שזה מה שהם רוצים, שהמפגינים של הימין ייכנסו לבידוד. טוב, בוא נתחיל איתך. צד ימין, מלוא כל הארץ משפט כותבת לנו זה דנה. גם, כן. זה אחד, דנה אלקובי. אחד היציאות של הנסיעה שהוציא אותי גם כן מהכלים, ומאוד מאוד התאכזבתי מהתשובה של פרקליטו של נתניהו. אם לי הייתה אומרת את זה, הייתי אומר לה, גבירתי, בית המשפט אמר את זה במפורש, בפסק דין, בעניין שמבטא הכי הרבה את הביטוי מלוא כל הארץ משפט. מלוא כל הארץ משפט, מה פירוש? הכל שפיט. אין, המשפט משתלט על מלוא כל הארץ. אהרן ברק. עכשיו, הדבר הכי לא שפיט בדמוקרטיה זה ההליך הפוליטי. עכשיו שים לב מה נאמר בפסק דין על ידי ברק לגבי השפיטות המוחלטת של ההליך הפוליטי. כל מי שאומר שהעובדה שהעניין פוליטי איננו משפטי, מערב מין בשאינו מינו. העובדה שהעניין הוא פוליטי איננה מוציאה אותו מגדר היותו משפטי. כל עניין פוליטי נתפס בגדר המשפט. הדברים הללו נאמרו בפסק דין משנת תשמ"ו, בעתירה נגד שר הביטחון על זה שהוא לא מגייס בחורי ישיבות. זה פעם ראשונה מקום המדינה שהעתירה כזאת לא נדחתה על הסף. היא הייתה נדחית קודם על הסף משתי סיבות. א', זה לא שפיט, ב', אין זכות עמידה. ברק פירק את שתי הסיבות הללו במילים הללו. את זה היה צריך לומר לגברת חיות. לא רק שמלוא כל הארץ משפט, אלא מלוא כל הארץ משפט בראש ובראשונה, בדבר שהוא הכי מחוץ לגבולות המשפט, והוא על הליך הפוליטי. וכל הדיון בבגץ היה אך ורק בהליך הפוליטי. ההבדל בין משפטי לשפיט, זה דבר שיכול להיות משפטי, ועם זאת לא שפיט, הכל בסדר, מאוד פשוט.
אם אתה היית עכשיו שופט בין ה-11 שם, עם הגלימות ה... נו, בחייך, עדיין, עדיין. לא, יש פנטזיות שאסור אפילו. באמת, אני שופט עליון. זה פנטזיה? לא, לא פנטזיה, לא. פנטזיה ספיות, לא, לא. אני לא, אין לי מזג שיפוטי. נחקרתי במשטרה מספר פעמים, כמו מנדלבליט, דרך אגב, אבל... כמו בן גביר. נכון, לא, לא, כמו... כן, יש הרבה. כמו דן שמרון, כמו אריק שרון, כמו... גם אני נחקרתי פעם. כן, כמו מילו. הכל בסדר, הכל בסדר. אם מנדלבליט מדף קנן, דו קנן אויכת. אני גם... אם למנדלבליט מרשים, גם אתה יכול. כן, אני גם נחקרתי פעם בעבר, שפרסמתי באתר שלי פרסומת של... אתר הימורים, אז הם אמרו שזה... וזה לא משנה, סגרו את זה רק בשביל לעזור לטוטו, שאחרים לא יפרסמו. כן, זה מה שהיה, אז אנחנו יודעים את הסיפור. זה מה שהיה, וגם גליקמן העיתונאי הבטיח לי שאני אחקר. עוד לא שלח? אני מחכה לטלפון. לא, לא, עזוב, גם אם ישלח נעשה... אולי אם אני אבקש לעשות הפגנה בחיקר גורן, אז יזמין אותי לחקר. הוא דווקא בחור חביב, אתה יודע? טוב, הפסקה אחרונה, ואנחנו מיד, מיד, חוזרים. בפן הפתוח חזרנו, אגב, בהמשך לפרסום כאן, וגם מוקדם יותר בחדשות 04-04, על כך שהשר ארדן בודק את התנהלות המשטרה בהפגנה בכרכר גורן בפתח תקווה, וגם הזימון לחקירה של מארגן המחאה. זה נכון להגיד לכם שהבדיקה הזאת כבר אפילו גם מתקדמת. מהלשכה של השר ארדן דיברו היום, עורך דין מהלשכה דיבר היום עם הנחקר, עם פיני, שעזוי זה לומר, אני חייב להגיד לך משהו, תראה, במקרים כאלה, המשטרה בהרבה מקרים לא חוקרת, או באף מקרה לא חוקרת. אין דבר כזה, נתחת דוגמה, נגיד, בדברים האלה, נגיד רישוי עסקים, כן, מישהו הפר איזה כלל, קוראים לו לחצי שימוע, לשיחה, אומרים לו, עשית ככה בסדר, ככה בסדר. חקירה באזרה. שעתיים. כן. תביעות אצבעות. אז היה. ו-3,000 שקל. אבל בסדר, הנה, גם אתה, גם ארדן, גם טלי גוטליב, כולם עליו, הכל בסדר. שאלה מה יצא מזה? יהיה בסדר, פעם בא לא יחקרו. טוב. זין גיט, יהיה טוב. טוב, שמעתם ששואלים אותי כאן על ההפרטה. הפרטה של מה? של התאגיד שקרי דורש, אבל נחבר את זה שאגודת העיתונאים בירושלים היום, היא מחתה על ההצעה הזאת, מחאה ואמרה שצריך... למה? שלא, זכות הציבור לקבל שירות שידורים. אבל דיברו על הפרטה, אולי התנאים של העיתונאים היו אפילו יותר טובים, מה, למה הם ישר נגד? השידור הציבורי... הם ישר נגד. אני צריך למנות אותך ל... כן, זה מה יותר. השידור הציבורי, על פי חוק, שמקים אותו, חייב להיות יותר מכל כלי תקשורת פרטי אחר, אובייקטיבי ומאוזן לחלוטין. כתוב בחוק רשות השידור, לשקף את מגוון הדעות והזרמים. בדיוק, זה מצוות החוק. כן. ואין כלי תקשורת... שגלי צהל גם כלול בו. נכון. ואין כלי תקשורת שרומס ברגל גסה את החוק, יום-יום, שעה-שעה, יותר מאשר התאגיד המרושע הזה. אגב, גם גלגלץ. ולמה לא שמים שם שירים חסידים? אני לא רוצה שיהיה... בסדר. לא, שאלה הגיונית, לא. מה לעשות? כן. מה לעשות? אני מאוד אוהב גלגלץ, אבל אני גם מאוד אוהב שירים חסידים. למה? גם ברדיו כל רגע שמים שירים חסידים? סתם. גם שירים ערבים צריכים לשים לפי הגיוון הזה. מה לעשות? הכל בסדר. צריך כל מה שקשור לתקשורת מכספי ציבור לסגור. אבל יורם, אבל זה לא נכון. זה לא נכון שהם לא מייצגים את מגוון הזרמים. אני אגיד לך, הם מייצגים את הסוציאליסטי, את הלהט"בי, נכון? הם מציירים את המגזר. אנחנו בדרך לכאן האזנו למהדורת החדשות של הביובון הטלוויזיוני כאן. זה היה משדר תעמולה פרימיטיבי, גס, דוחה ושקרי נגד הממשלה. זה מה שזה היה. מהרגע הראשון שפתחנו, עד הרגע שלא יכולנו לשמוע את זה יותר, ועברנו לתחנה אחרת שהייתה עוד יותר גרועה. נשמעת פעם של כלי התקשורת זה להוות אופוזיציה לממשל, יורם? לא, ממש לא. לא. מישהו מכם הזכיר את רדיו כל רגע? רגע. מישהו הזכיר את רדיו כל רגע? אז רדיו פרטי. לא, לא, בסדר. לא, יש שם חסידי, סתם צחקתי. לא, אבל זה רדיו פרטי. אבל לא כלי תקשורת שעל פי חוק מחויב לשקף את מגוון הדעות בציבור. כן. שישדרו פעם את ההילולה של הרשב"י בל"ג בעומר. שהשנה נחסכה, לא נחסכה, סליחה. למשל, אני לא מחויב בשום כלי תקשורת שאני מופיע להיות מאוזן. כן, נכון.
ואני גם אף פעם לא מנסה להתחזות כמאוזן. אבל כאן, הביובון הטלוויזיוני והרדיופוני הזה, חייב על פי חוק להיות מאוזן. והוא לא. הוא גוף תעמולה שמאלני קיצוני פנאטי. טוב, בסדר. גוף שצריך לסגור. צריך לבחל, אמרתי, לא גם, לסגור, גם להפריט. תאגיד, גם... להפריט, שיקיימו את עצמם מכוח... זה שיפרסמו אצלם הודעות. עד שתהיה הפרטה... בדיוק. אז לא, לסגור. לא, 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 לא לסגור כלי תקשורת. לא לסגור כלי תקשורת, שיהיה עבודה. אני לא אוהב לסגור. לסגור כלי תקשורת, לא יהיה לי עבודה. עזוב, תפתוח, תפתח עוד. אני לא אוהב לסגור. פרטים, נפתח, אין בעיה. אני לא אוהב לסגור. להפריט עכשיו. הם אוהבים לסגור, דרך אגב. אם אף אחד לא ירצה לקנות, הציבור לא חייב להמשיך לממן. אז זה לא לסגור, זה נסגר מעצמו. אם היו אומרים לך שמחר 13 נסגר, היית מבסוט? הרגע אמרת שאתה לא אוהב לסגור, אני לא הולך להתחלה. רגע, לסגור, לסגור, לסגור מכסף ציבורי. ערוץ 13, אם איננו מסוגל לממן את השידורים שלו, צריך להיסגר. או לא עוזים את השידורים. למה? משום שאין ביקוש לסחורה שלו, הוא ערוץ פרטי. הוא ערוץ פרטי. לכן אני אומר. אם אין ביקוש לסחורה שלו, אין לו זכות קיום. אז גם אני אומר, לקחת את כאן, את התאגיד הזה, שכבר חשבנו שסוגרים אותו, אתם זוכרים אז עם גדעון סער, שביטל את רשות השידור, נכון? זה היה גדעון סער, אז... להוציא את התאגיד הזה להפרטה. אף אחד לא ירצה לקנות אותו, צריך להפסיק לממן אותו, והוא ייסגר מעצמו. כן, השאלה כמה זמן זה ייקח. תשמע, אנחנו... עתירות ובגץ, אנחנו יודעים את זה. תראה, אנחנו סובלים את הייצור הזה, הרי קודם קראו לזה רשות השידור, וזה בדיוק... האמירה ביידיש, דזל בדרק אפילו נישט מיט אנדר דקורציה, כן? אז אנחנו סובלים אותו כבר 72 שנים בצורות שונות ובשמות שונים. בוא נגיד את זה ככה, פעם זה היה מחלקה במשרד ראש הממשלה, ברור, מה שאמרת... והפוליטרוק היה יצחק נבון. בדיוק, מה שאמרתי לך מקודם בחצי סרקזם, שהתפקידה של התקשורת זה להתנגד לאופוזיציה, אני אגיד על זה משהו אחד. בזמן שלטון המפייניקים, יורם גנב לי את המשפט. לא רק שלא התנגדו לשלטון, הם היו חלק מהשלטון, וכמו שיורם אמר, יצחק נבון, מהחברים של משה פרס, מהאנשים של בן גוריון, היה מנכ״ל או שהוא ישב שם? לא. הפוליטרוק. הוא ישב שם, בדי, שזה יותר מהמנכ״ל. הוא הכשיר ופסל. ומה היו בין השאר ההוראות שם? אסור לראיין את מנחם בגין. אסור לראיין את מנחם בגין. ככה. וואו. לא פחות ולא יותר. טוב, תמר מאיר... הוא פשיש. תמר מאיר הדרום באר שבע, מבקש לשמוע את דעתכם, האם תקום בסופו של דבר ממשלה בימים שנותרו לה לקום? קום תקום. אתה נשמע מבסוט מהממשלה הזאת. אני לגמרי לא מבסוט, אני הייתי מאוד רוצה ממשלת 61. מה לעשות? אין 61 אצבעות כאלה בכנסת. חבל, אבל זה המצב. במצב האפשרי, זאת הממשלה הכי טובה, או ליתר דיוק, הכי פחות גרועה, שיכולה לקום, יקום תקום, בגץ לא יעיז לפסול את נתניהו מלהרכיב ממשלה, זה לא עומד בכלל על הפרק, כי אם בגץ עושה את זה, הוא מתאבט פוליטית, כי שוב, צריך לזכור כל הזמן, זה לא בית משפט פוליטי, זה גוף פוליטי הפועל בשדה המשפט, ושום גוף פוליטי לא יורה לעצמו בראש. מה שמחזיר אותי למה שרציתי להגיד לך מקודם, הרי העתירות של בגץ חולקו לשתיים, אחד זה נגד היכולת של בנימין נתניהו, זה היה ברור שלא התקבלו, והשנייה נגד כל מיני סעיפים מההסכם. אז אני אצטט שחקן כדורסל ידוע מהאזור שלך דווקא, יורם בטוח מכיר אותו, אור גורן מגדולי ממשמר העמק, מגדולי הקלעים, הוא דווקא איש שמאל, אבל הוא כתב נכון, הוא אומר שאנחנו היינו שחקני כדורסל וזה ידוע, הממן היה אומר לנו, אם תעשו פאול אחד, ישרקו לכם עבירה אחת, אם תעשו 10 פאולים, ישרקו לכם 4 עבירות. אז זה אותו דבר, אז הכניסו כל מיני הסכמים, אמרו, יפסלו 2, גם בסדר, אפשר לחיות עם זה, נכון, יורם? זה נכון, אבל הם גם לא, זאת אומרת, התיקונים אפילו לא מגיעים לכדי... פחד מפסילה, ולכן נסוגו מסעיף. אף תיקון כזה לא קיים. זה שצמצמו משישה לשלושה חודשים, אבל אני אומר שוב... זה רק מדגיש מה שאני אומר. לא אכפת להם. אני הייתי עומד שם, הייתי אומר לה, את, גבירתי, יש לך ביקורת על זה שלא ממנים שישה חודשים מפכ"ל? בגללך שנה וחצי לא ממנים מנכ"ל. בגלל כבודה שנה וחצי לא ממנים מנכ"ל. מפכ"ל. ולא רק מפכ"ל, לא רק מפכ"ל, גם תפקידים הרבה פחותים מזה. כלום, רק את הר הבית.
ממשלת מעבר יכולה. אני דווקא אהבתי את ההערה של השופט, נדמה לי, לא זוכר אם זה היה עמית או מזוז, שאמר, לא היינו נותנים לגזבר בנווה חמציצים לכהן אם הוגש נגדו כתב אישום. רציתי להייתי אומר לו, אדוני, גזבר בנווה חמציצים לא נבחר. זה נורא פשוט. לא, אתה יודע, גם אני ממש לא מאמין, אני גם את זה שמעתי. ואני לא מאמין... מי אמר את זה? מזוז, נדמה לי. אני לא מאמין שזה יכול לצאת מפה של שופט בית המשפט העליון, שלא עושה הבחנה בין פקיד לבין נבחר ציבור. הבחנה שדיברו עליה ארוכות. נבחר גם ציבור. שהם, הרי גם שהם פסלו נבחרי ציבור, הם אמרו, ידינו קשה על ההדק. כי לפסול אדם שנבחר זה הרבה יותר זה. אז ראש ממשלה קל וחומר. זה טיעון... שקיבל יותר קולות ממנהיג מפלגה כלשהי מקום המדינה. 1,349,000 ועוד כמה מאות קולות. לא היה כדבר הזה בישראל מאז שהיא קמה, וזה היה מרד עממי נגד הדיקטטורה של בגץ. מיקי, מיקי הצופה שואל אותנו איזה תוקף משפטי ציבורי הוא מוסרי. אולי אני אלך על המוסרי, כי ציבורי לא יהיה. יהיו להחלטות, אולי גם ציבורי, אבל לא משפטי. יהיו להחלטות מנדלבליט להגיש כתבי אישום. כבר הגיש, כן? בתיקי נתניהו, אם יוכח כי המינוי שלו עצמו פסול מיסודו. האם במצב כזה האישומים נגד נתניהו מתבטלים? ברור שלא. האישומים לא מתבטלים, אבל החטא הגדול של מנדלבליט זה לא חטאיו בטרם הוא התמנה ליועץ משפטי, שדרך אגב זה שערוריה, הרי התיק שלו לא נסגר מחוסר אשמה. להפך, התיק שלו נסגר מחמת אשמה. אבל אשמה שהיא ברף הפלילי הנמוך, ככה כותב היועץ המשפטי, ולכן היא נסגרה מחמת זוטי דברים. יש עבירה, אבל ברף הנמוך לא נגרם הרבה נזק, וזה נמשך מעט מאוד זמן. זה הסיבה לזה. שחור על גבי לבן, כותב את זה ויינשטיין במכתב שלו לנתניהו. שחור על גבי לבן. עכשיו, יועץ משפטי חייב להיות בעל אותו כושר, להתמנות כמו מישהו שהוא מתמנה לכהונת שופט בבית המשפט העליון. יעלה על הדעת שמישהו שהיה תחת חקירה והתיק שלו לא נסגר מחוסר אשמה שיביא אותו לבית המשפט העליון? לא, עובדה שחיכו לפרופסור דנציגר שהתיק יסגר בחוסר אשמה. בדיוק ככה. נכון. וכדי לטרפד את המינוי שלו רצה פרקליט המדינה דאז לא לסגור את התיק מחוסר אשמה, וויינשטיין התעקש לסגור את התיק מחוסר אשמה. והרווחנו שופט עליון טוב לכמה שנים. זה אתה אומר. טוב, בואו נסיים עם הציוץ הזה של ליברמן היום, אביגדור ליברמן, שמזמן לא דיברנו עליו, המסר אחד והיחיד, כך הוא כתב, מנאום נתניהו אתמול, אבל בבקשים, ליברמן, אז הלכתי לראות את הציוץ. עזבו אותו, נו. בואו להתייחס, אז נכנסתי לראות. המסר, אני רואה שגם הגבתי לו היום אפילו. המסר אחד והיחיד, מנאום נתניהו אתמול, הולכים לבחירות, התירוץ בגץ, המטרה, פסקת ההתגברות, החוק הצרפתי, הימלטות מעמת הדין. והשתלטות על הרשות השופטת. תראה, האיש הזה... זה אותו ליברמן שלפני שבועיים אמר לי, או שלושה, שבועיים וחצי, שלושה, אמר לגנץ, כתב, צייץ, הוא לא יחתום איתך גם, אני מכיר אותו. לא רק זה, הוא אמר דבר הרבה יותר מרחיק לכת. נתניהו בכלל לא רוצה להיות ראש ממשלה. הוא רוצה עסקת טיעון. כן, כן. הוא רוצה עסקת טיעון. הוא בכלל לא רוצה להיות ראש ממשלה. אין, האיש הזה או שהוא רמאי, או שהוא טיפש במינון גבוה ביותר, או תרחיש שלישי, שניהם ביחד. אגב, אני רוצה להגיד לך. לא, התרחיש הרביעי הוא שהוא פשוט הכניס את עצמו למלכות והוא לא דרך לצאת. שנייה רגע, בוא, אז אני חייב... כי טיפש הוא לא טיפש. אביגדור ליברמן לא אדם טיפש. לא יודע אם אתה זוכר, אבל לא פעם אמרתי פה שאני במקום נתניהו נשאר ראש ממשלה, מושך את המשפט 10 שנים, הכל בסדר. הנה, הגענו לשלב שזהו, שהוא כבר יכול לעשות את זה. הרי ברור לחלוטין שהוא יכול להיות ראש ממשלה, נכון? אחר כך הוא ייבחר, לא ייבחר, כן ייבחר. הוא יכול למשוך את המשפט. המשפט הזה לא ייגמר לפני עוד... לא ייפתח גם בתוך שנה. טענות מקדמיות, נכון, ובקשות וזה. המועד הכי קרוב שהמשפט ייפתח, הכי קרוב... לא אקרא, לא אקרא. אני אומר, לא, הליך ההוכחות. הליך ההוכחות. המועד הכי קרוב אחרי החגים. המועד הכי קרוב. הרבה יותר. אני לא אמרתי שלא אחרי זה. הכי קרוב אחרי החגים. אחרי החגים. דקה לא לפני כן. הכי, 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 הכי קרוב.
לפני, אחרי החגים. וימשך כמה שנים טובות. בוודאי, איזה שאלה. תראה, ריבו הרי, ידים שם. לא, לא, הרי, גם יש החלטה, הרי... אני רוצה עוד להזכיר, שנייה. יש החלטה, היא באה לעולם בעקבות משפט אולמרט, לפי דעתי, שם התפתחה ביותר, שבמשפטי צווארון לבן, כן, לא במשפטים של האלה, אבל במשפטי צווארון לבן, אנשים עסוקים, עם מאות עדים, לא חייב כל נאשם להתייצב לכל דיון. נכון. תודה נכון. רבה. עכשיו, רגע, יש עוד כן, דבר. כן, האורחי עורכי דין שלו התייצבו. רגע, רגע, יש עוד דבר. כן. כולם כל הזמן מודאגים, איך נתניהו יהיה ראש ממשלה, וגם יהיה לו כתב אישום, בבוקר ילך לבית משפט, אחרי הצהריים ינהל את המדינה. רגע, אתם כל כך מודאגים, הרי הליך ההוכחות לא יתחיל אלא בין סוכות לחנוכה הכי מוקדם, ואז כבר נתניהו יכהן יותר מחצי שנה כראש ממשלה, נכון. ויש לו עוד שנה, נכון. תתחו את המשפט בעוד שנה, אתם כל כך מודאגים איך נתניהו יכול לתפקד גם נכון. ככה וגם ככה, בדיוק. הרי הדברים שאתם מאשימים אותו קרו לפני 5, 6, 7, 8, 9, 10 שנים, נכון. כן? אז תחכו. עוד 10 חודשים, ואז הוא, על פי הסכם הרוטציה, יגמור להיות ראש ממשלה, ואז הוא יהיה יותר פנוי, טיפה יותר פנוי, ואתם הרי דואגים למדינה כולכם. זהו, שניות אחרונות, את הפרלמנט שלנו כאן אנחנו נסיים. למה אני אומר פרלמנט? צייץ אתמול יאיר נתניהו, אתמול או היום, אתמול, על הפרלמנט של קריית אתא, שהוא קצת יותר ברמה, ככה אני רק זלזול, יאיר נתניהו יקירי, הפרלמנט של קריית אתא קצת ברמה יותר גבוהה מהפרלמנט של ירושלים. מה לעשות? תבוא לבדוק. זהו, עד כאן האולפן הפתוח. אנחנו מסיימים כאן. המשך צפייה מהנה ולילה טוב מירושלים, בירתנו הנצחית. אגיד תנחת. אגיד תנחת.